כלכלה כל כך חשובה. אנחנו עם תמיר גרינברג, צהריים טובים. צהריים מצוינים. חבר פורום המכללות הטכנולוגיות ומנהל דסאים בשנקר, זוכה פרס ראש הממשלה לספרות. איך אתה רואה את עניין המכללות הטכנולוגיות? אני חושב שהמכללות הטכנולוגיות סבלות מהזנחה ארוכת שנים. ארוכה. לא רק מכללות הטכנולוגיות, אלא השכלה הטכנולוגית בישראל בכלל. כן. אני מדבר על זה שהתעריף לסטודנט לא עודכן כמעט ולא עודכן מאז שנות ה-80. כלומר, אנחנו מדברים על תקיעות של המערכת במשך למעלה מ-35 שנים. מה זאת אומרת תעריף לסטודנט? תסביר לי, תמיר. מדינת ישראל מקצה... ההקצאה של המדינה עבור תלמיד בטכנולוגית? כמה שנים היא לא השתנתה? כ-35 שנה להוציא רפורמה קטנה ששיפרה באופן ממש מזערי את מצבנו. כן. אז זה אומר שבכלל אולי צריך לחשוב על כל העניין הזה מחדש, ולא רק להזיז מנקודה לנקודה, כשמשרד האוצר מדבר על 95% מכללות לסגירה, ולהשאיר רק 5-6 מכללות, מה המשמעות? אני חושב שהאוצר לא חשב עד הסוף על המשמעויות של ההצעה שלו. קודם כל, ברמה העקרונית, אני חושב שהמכללות הטכנולוגיות מעבורות לא פחות מנס כלכלי. למרות שאנחנו... מתוקצבים תקציב מגוחך, אנחנו כל המכללות הטכנולוגיות, כולן לא גרעוניות, כולן מאוזנות, כולן מצליחות לשמור על התקציב, וזאת תוך כדי זה שאנחנו מתוקצבים בערך ברבע מהתעריף שאנחנו אמורים להיות מתוקצבים. ובכל זאת, איך זה? אנחנו מפעילים כל מיני פעילויות חליפויות שיחסו את הגרעונות שההשכלה הטכנולוגית גורמת לנו. אנחנו חושבים שההשכלה הטכנולוגית חיונית לישראל. מי לומד היום במכללות הטכנולוגיות, תמיר? תראה, האוכלוסייה שדומדת אצלנו היא באה ממגוון של אוכלוסיות. זה מתחיל באוכלוסייה שפשוט מעדיפה לרכוש מקצוע מבוקש במשק. כן. במסלול לימודים שהוא יותר מהיר מאשר מסלול לתואר מהנדס. כן. שזה החלק הארי של התלמידים. חלק אחר זה תלמידים מהפריפריה, תלמידים של אוכלוסיות מוחלשות כמו בדואים, של חרדים. זאת אומרת, אנחנו נותנים שירות לכל החברה הישראלית, ואני חושב שהפריסה של המכללות היום היא פריסה מטבית. אני חושב שההצעה של האוצר למרבה הצער לא נשקלה אותו. מה הם יעשו? הם ירוקנו את כל המתקנים הקיימים, ויקימו במקומם 4-6 מתקני על בעלות של מיליארדים, ואנחנו שנינו יודעים כמה זמן זה ייקח, וזאת עוד לפני שהם העלו את התעריף לסטודנט. ואז רגע, מה יהיה עם הנגישות? איך סטודנט מנצרת עילית יגיע למכללה שלו? ואיך סטודנט מבית שאן יגיע למכללה שלו? אז מה הם יעשו? הם יצטרכו להקים מעונות בעוד עלות של מיליארדים? אנחנו נמצאים כרגע כיום בפריסה מיטבית בארץ, אנחנו נותנים שירות מעולה לסטודנטים, אנחנו מצליחים להגיע להישגים מאוד יפים, אנחנו מכשירים מדי שנה אלפי הנדסאים שיוצאים למשק. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל כיום קיים מחסור במשק של כ-8,000 הנדסאים לשנה. בוודאי, אחד העניינים היותר בוערים. ובמקום לחזק את המכללות הטכנולוגיות, האוצר בחר ללכת באיזה מתווה שלדעתי הוא פשוט לא בדק אותו עד הסוף, הוא לא הבין את המשמעויות שלו. ולכן מה שאני מציע שהאוצר קצת מתעשת, ואני מאמין מאוד בשר חיים כץ, שהוא ידיד ההשכלה הטכנולוגית זה שנים, אני מאמין מאוד בשר כחלון, שהוא ידיד ההשכלה הטכנולוגית, ואני חושב שיחד נצליח לגבש רפורמה אמיתית ומקרונות ברורים. תמיר גרינברג, תודה רבה לך על הדברים האלה, צהריים טובים. תודה לכם, צהריים טובים.